לך. צהריים טובים, מורי. ראש הממשלה נתניהו אומר היום בישיבת שרי הליכוד, ואחר כך בפתח ישיבת הממשלה, שהוא לא סוגר את הדלת למחנה הציוני. יש עוד על מה לדבר? אם לא הבינו את זה עד עכשיו, עם נתניהו אין על מה לדבר. אנחנו בונים את האופוזיציה בצורה אחרת, לא כקואליציה בהמתנה. ומי שראה את הזובור שהוא עשה לשר הביטחון, ליעלון, בשידור חי, ומי שראה את האופן שבו הדברים מתקבלים בהחלטות, מבין שלנו אין מה לחפש בממשלה הזאת. זאת ממשלה שהלכה חזק ימינה, זאת ממשלה שהחליטה ללכת באותו קו של נוער הגבעות, ואנחנו, מפלגת העבודה, צריכה לבנות את הפלטפורמה הגדולה, החזקה, הבהירה, את הפלטפורמה ואת האלטרנטיבה לאופוזיציה במדינת ישראל, שהגיע הזמן שסוף סוף תהיה ותקום על הרגליים. כן, את זה שמעת גם מהרצוג, אתה חלוק עליו, היית חלוק עליו גם לאורך המסע ומתן עם הליכוד ועם נתניהו. הפעם אתם מדברים בכל אחד? תראי, הרצוג שמע ממני, גם בשקט וגם בכל רם, שאני נגד חבירה לנתניהו. נתניהו זה אדם שצריכים לראות מה הוא עושה, לא מה הוא אומר. אנחנו ראינו איך הוא גמר את עצמאות, איך הוא גמר את קדימה. כן, אבל אני שאלתי אם אתם מדברים עכשיו בכל אחד, עם הרצוג ואתה, מתואמים. אז אני מקווה שאנחנו מדברים בכל אחד. אנחנו צריכים להתאחד, לאחד את הכוחות. אין טעם כרגע בפילוגים בתוך המפלגה. צריך לקבוע פריימריז עד סוף השנה. צריך לפתוח את התהליך הדמוקרטי. מי שרוצה יתמודד, צריך להביא הרבה אנשים מבחוץ. המפלגה צריכה להתחדש, וכדי לעמוד מחדש ולהביא הרבה אנשים מכל קצוות הציבור כדי להפיל את נתניהו. זה אפשרי, הם הרבה יותר מסוכסכים ממה שנדמה מבחוץ, ואנחנו יכולים לעשות את זה, אבל בשביל זה אנחנו צריכים להיות נחושים, והיום בערב אנחנו מקימים את האופוזיציה מחדש בדרום תל אביב, ואחר כך מביאים אותה לכנסת. אתה מקים את האופוזיציה מחדש? איפה הרצוג? אתה קורא לו להתפטר? אתה מזמין אותו לכנסת, לכנס הזה? מה מקומו בדיוק? אני הזמנתי את כל חברי הסיעה, ואני מקווה שיגיעו. אני כרגע אצלנו, זה לא מפלגה דיקטטורית, אצלנו זה תהליך דמוקרטי. הרצוג רוצה להתמודד שוב, יציב את עצמו להתמודדות. אנשים אחרים רוצים להתמודד, יציבו את עצמם להתמודדות. וזה חגיגה, תהליך דמוקרטי זה חגיגה. ראינו שזה פתח את המפלגה הדמוקרטית, את המפלגה הרפובליקנית בארצות הברית. הגיע הזמן שגם מפלגת העבודה תיפתח לציבור ותתחדש. אז זהו, בכינוס הערב תכריז על המועמדות שלך לרשות העבודה? לא, הערב זה כינוס שאומר אנחנו מחליפים את ביבי, קיביני מת, כמו שאנחנו אומרים בזמן האחרון. והמון, זה התחיל בתור אירוע פייסבוק קטן, ואנחנו מקבלים סימנים של אנשים שמגיעים מהצפון, מהדרום, חיפה, ירושלים. אנחנו מאוד מאוד מעודדים לקראת התכונה בערב הזה. אנחנו מבינים שיהיו שם גם אומנים. כן, מה זה מבינים? אתה מארגן את הערב הזה, חבר הכנסת מרגלית. לא, אבל חלק גדול מהאנשים מתנדבים ומגיעים. זה, אני עוד לא בדיוק יודע מי הולך להגיע, אבל אני יודע שאמירם לוין מדבר, אני יודע שאחרים ידברו, אני יודע שאנשים ביטחוניים מגיעים כדי להשמיע את דברם בגלל הדאגה שלהם. כי תראי, היום, אחרי מה שקרה פה, אנחנו רואים שיש התבהמות, יש הליכה מאוד ימינה, ומה שנתניהו עושה לצעירים זה הוא גורם להם ללכת ולהוציא דרכונים זרים. אנחנו רוצים להוציא קול של תקווה ושל עשייה ושל קרב, קרב על הנהגת מדינת ישראל, קרב על דמותה של מדינת ישראל. אמירם לוין זאת אמירה, ההצטרפות שלו היום, ההשתתפות שלו בכינוס שלך, זו גם אמירה או הצהרה שהוא יצטרף למערכת הפוליטית והתמודד במסגרת העבודה? תראי, אמירם לוין מתחיל באמירה חזקה, וגם הוא, וגם אני מזמין אנשים ביטחוניים אחרים שאני בקשר איתם. סך הכל מפלגת העבודה, בואי נזכור, בתקופה של יצחק רבין, הייתה מפלגה שהובילה את הקו הביטחוני. היום צריך קו ביטחוני חדש, אחר, רענן למדינת ישראל, ואני שמח שאמירם מגיע. אני מקווה שעוד אנשים ביטחוניים יגיעו, וזה צעד ראשון לקראת הבאה של אנשים חדשים לתוך המערכת. אנחנו זקוקים לזה בדחיפות. אז אני רוצה לשאול אותך דווקא על מישהו ישן. לא יודעת אם יצא לך לראות בסוף השבוע את ההופעה של אהוד ברק אצל איילה חסון בערוץ 10. ואני רוצה לשאול אם אתה רוצה שהוא יחזור להנהגת מפלגת העבודה. לא, אני חושב שהגיע הזמן לאנשים חדשים, אבל מה שברק אמר חשוב לשמוע. סך הכל האיש היה שר ביטחון במדינת ישראל. הוא אמר שזה של ליברמן הולך לעמדת שר הביטחון, יוצרת פאניקה בהרבה מקומות בעולם. הוא אמר שיש סימנים
פשיסטים בהתנהגות ובהתנהלות של ראש הממשלה. אני חושב שצריך להקשיב למה שהוא אומר, אבל אני הייתי רוצה היום אנשים חדשים, הנהגה חדשה, דמויות ביטחוניות חדשות. אני הייתי רוצה שמפלגת העבודה תתחדש ולא תלך אחורה. אז אני רוצה לשאול אותך עכשיו על מי שקראת לה בפעם האחרונה אורחת במפלגת העבודה, ציפי לבני. מה דעתך על ההתנהלות שלה במשבר הזה, או יותר נכון במהלך המסע ומתן שהרצוג ניהל מול נתניהו? וגם מה דעתך על ההצעה שלה להקים גוש מרכז שמאל, שמי שיעמוד בראשו הוא מי שהציבור יקבע בפריימריז פתוחים? אז קודם כל יש לי הרבה כבוד לאיך שציפי לבני התנהלה בתהליך האחרון. היא הייתה ברורה, למרות שהיא קרובה להרצוג, דרך אגב, גם אני קרוב להרצוג, גם היא וגם אני חשבנו שזו טעות מאוד מאוד גדולה לנסות ללכת ולקנות אוטו משומש מנתניהו, אחרי שהוא כבר מכר פעמיים מכוניות שלא היה בפני מנוע לאחרים, ואני שמח על זה שהיא התבטאה נגד. אני שמח גם על זה שהיא רוצה להקים את גוש המרכז מחדש. אני חושב שהוא צריך לקום על הפלטפורמה של מפלגת העבודה. אני מאמין במפלגת העבודה וביכולת שלה לצרף אליה הרבה כוחות חדשים, ואני מזמין כוחות חדשים להצטרף למפלגה. תראו, המצב הוא מצב חירום. אמא ששולחת את הילד שלה לצבא לא יכולה להיות בשקט, לצערי, עם ראש ממשלה כזה, עם שר ביטחון כזה, עם פירומנים מהסוג הזה. ואני אומר גם לכחלון, אתה יושב היום בממשלה, אל תתחבא מאחורי הקיצוניים האלה, קום ותתפטר, כי אין לך מה לעשות בממשלת נוער הגבעות, מקומך באלטרנטיבה שתחליף את נתניהו, ולא זאת שנותנת לו גיבוי. אבל האם תאמץ את ההצעה של ציפי לבני לעשות פריימריז פתוחים על מנת לקבוע מי יעמוד בראש גוש המרכז שמאל? אני בעד פריימריז, אני גם בעד, אז הרעיון לעשות פריימריז פתוחים בתוך מפלגת העבודה הוא רעיון נכון. אני חושב שמי שיעמוד בראש המפלגה ויחזיר אותה לאנרגיה שלה, יתחיל להיות אופוזיציה אמיתית, זועקת, צועקת. היום בערב אנחנו מקימים את הפלטפורמה שממנה ייצאו הקולות הברורים נגד נתניהו להחלפתו. אי אפשר להיות קואליציה בהמתנה, אי אפשר להמשיך מסעים ומתנים מאחורי הקלעים. צריך להגיד בבירור את נתניהו שהחליט ללכת ולחבור לנוער הגבעות, צריך להחליף, לא להצטרף אליו, וצריך לצבור את אותם אנשים מהמרכז, מהימין המתון, מהשמאל המתון, שרוצים להיות חלק מהמהלך הזה, ואני מאמין במהלך הזה, שהוא המהלך שיוריד את נתניהו מהשלטון, ביבי, הביתה. חבר הכנסת אראל מרגלית, תודה רבה לך. תודה לך.